אהלן חברים, יש לכם עצים שמניבים פירות בחצר? שימו לב לטיפ קטן שיכול למנוע הרבה עוגמת נפש. הפירות יצאו, נתנו, נהניתם, נפלו פירות על, על הרצפה. הפירות האלה נרכבים. הם מוקד משיכה לזבוב הפירות. למנגו הזה, בוודאות, אם ניגע בו, הנה, אתם רואים את כל הברחשים שעפים מתוכם? אלה רימות ותולעים, אלה רימות של זבוב הפירות, שכשיסיימו את הסוכר פה, ילכו לחפש במנגו פה בפנים, את הטרף הבא שלהם. תאספו את הפירות שנופלים על הרצפה הנרכבים, שימו אותם בקומפוסטר, שימו אותם בפח, שימו אותם איפשהו, רק תסלקו אותם מסביבת העץ. הטיפ הזה יציל לכם את הפרי הבא שלכם, שיהיה יום נפלא, מורדי משתלת מרמנשטיין.